כל האזרחים שווים בפני החוק, אבל יש שווים יותר ויש שווים פחות. כל האזרחים שווים בפני החוק, אבל יש שווים יותר ויש שווים פחות. היועץ המשפטי שקל במשך ימים רבים והחליט בסופו של דבר להעמיד את הרב עובדיה לחקירה, נכון? בואו נראה אם יש איפה ואיפה. את הרב עובדיה יוסף צייר האומן דן קדר בדמות השטן. התמונה הוצגה בתערוכה של אגודת הציירים והפסלים בישראל ופורסמה בידיעות אחרונות. ביועץ המשפטי שתק. שר החינוך, חבר הכנסת יוסי שריד, יושב ראש סיעת מרץ, אמר יש להקים יחידה מיוחדת למאבק באינתיפאדה של החרדים כמו שהקימו יחידות מיוחדות בשטחים. ביועץ המשפטי שתק. זוכת פרס ישראל על מפעל חיים שולמית אלוני אמרה צריך לטאטא אותם, את הרבנים, והיועץ המשפטי דאז שתק. מיכאל רועה, יושב ראש סיעת מרץ בעיריית תל אביב, אמר הקמנו סיירות אנטי חרדיות שיורידו לחרדים את הראש, זה פורסם בעיתון זמן תל אביב. ביועץ המשפטי שתק. פרופסור עוזי אורנן בלשן אמר צריך לתלות את החרדים על עמודי חשמל בעיתון כל העיר בשנת 83, ובחדשות הוא אמר לזרוק את כל הדתיים לים בתוכנית פוליטיקה. ביועץ המשפטי שתק. יונתן גפן, עיתונאי וסופר, אם החילונים רוצים להמשיך לחיות פה אין להם ברירה אלא לפתוח באינתיפאדה. כן, אני מוכן לזרוק את האבן הראשונה במעריב 89. ביועץ המשפטי שתק. אברהם פריד פריצי, רק באלימות. אם החילונים בעיר החליטו שהם רוצים להילחם ויצאו ויאבקו באלימות בחרדים. עיתון ירושלים. ביועץ המשפטי שתק. אורי אבנר, עיתונאי וסופר בעולם הזה, אמר הגיעה השעה לקבור אותם, את החרדים. ביועץ המשפטי דאז שתק. מפקד כיתה בצבא שר לחייליו בואו נהרוג בן ישיבה, הופיע בידיעות בשני ליוני 96. ראש הממשלה לא הזכיר את הדברים בישיבת הממשלה, והמפקד לא עף מצה"ל כפי שעשו לקצין שדיבר על הרפורמים. ביועץ המשפטי שתק. בכפר סבא חולק כרוז בו מצוירים ילדים חרדים ועליו כתוב להרוג אותם כשהם קטנים. הכרוז חולק לאחר סדרה של הפגנות של מרץ ועם חופשי נגד הקמת מעון דתי במקום בספטמבר 98. ביועץ המשפטי שתק. ארגון מנוף, מרכז ההסברה החרדי, פנה ליועץ המשפטי לממשלה אליקים רובינשטיין להעמיד לדין פלילי את השדר נתן זהבי בשל קריאתו להרוג את הרב עובדיה יוסף ואת אריה דרעי, להרוג אותם, להשמיד אותם, לחסל אותם בעזרת השם יתברך. ביועץ המשפטי שתק. ארנני קוטיילי, יושב ראש סיעת מרץ בעיריית ירושלים, עוד יהיו בקרב הזה הרוגים. הוא מדבר על הקרב על בר אילן. היועץ המשפטי שתק. מרואיין בתוכנית ערב חדש, צריך להיכנס ל100 שערים עם זחלמים ומקלעים 05 ולרסס אותם. היועץ המשפטי שתק. אמנון דנקנר אמר אני אישית מוכן לארח בביתי בחור ישיבה שיהיה קשור בחצר וינבח תהילים כל הלילה. ביועץ המשפטי שתק. אור השם אור, נמאס לראות אותם בקפוטות הזוהרות משומן בן שנים ומגבעות הפרווה מהלכים בחוצות העיר כאילו הם עדיין בעיירות. ביועץ המשפטי שתק. מותקה יחזקאלי, יכולנו לאהוב אותם אילו היינו נוהגים בהם כמו עמים אחרים, אילו סגרנו אותם בשמורות טבע ומעבירים ביניהם תיירים תמורת תשלום. ביועץ המשפטי שתק. אמנון דנקנר, לא אכפת לנו שהחרדים יימח שמם עוזבים את הארץ. ביועץ המשפטי שתק. יעל לוטן, אנו נגעלים מלבושם השחור, מן הפאות הנוכריות שער ראשי הנשים, מן המקוואות, הנרקופיליה, העיסוק הכפייתי בבני מעם של הבריות. ביועץ המשפטי שתק. יוסי שריד,
הרב עובדיה יוסף ונשמה רעה שטרם החלה לתקן את חטאיה בעיתון הארץ בשנת 97. והיועץ המשפטי שתק. יוסי שריד, אני אחזיר את אלפי הילדים שזרמו לרשת החינוך של ש"ס אלינו הביתה. יוסי שריד אמר, אמנון יצחק הוא נבל ותיק וידוע, נתגלגלה בו נשמה שחורה משחור במעריב 97. והיועץ המשפטי שתק. תמונתו של מנהיג ש"ס, הרב עובדיה יוסף, הוצגה לצד תמונתו של האייתוללה חומייני, אדם האחראי לרציחתם של אלפים אזרחי מדינתו מעל הכתובת, מצא את ההבדלים. והיועץ המשפטי שתק. חברת הכנסת פרופסור נעמי חזן ממרץ, רק אם נצליח להיפטר מהרעה האיומה הזאת, משתלטות השד השחור על חיינו, נוכל לטפח במדינה את כל הטוב. בכנס הפדרציה ליהדות הומניסטית חילונית, מובא בחדשות בשנת 92, והיועץ המשפטי שתק. ואחרון, על דלתות השירותים בבניין הפקולטה למדעי הרוח באוניברסיטת תל אביב נכתב, מוות לחרדים. והיועץ המשפטי שתק. והיועץ המשפטי שתק.